עכשיו. מה קורה חברים? אני אתן הסבר למי שעושה השכרה לאופניים כאן, איך להשתמש בהם נכון. נתחיל מהדברים של הבטיחות, אחר כך אני אעבור לשימוש. אנחנו משתמשים באופני וויסל ומנוע בוש. הדברים החשובים, בייחוד בתחילת הנסיעה, זה לעבוד נכון עם הברקסים. הברקס האחורי תמיד יהיה ביד ימין. אנחנו שמים עליו שתי אצבעות, למי שנוח יכול לשים גם אצבע אחת, זה תלוי בסגנון שלו, אבל תמיד אנחנו שמים על הברקס הקדמי רק אצבע אחת. מהסיבה שהברקסים האלה מאוד איכותיים וחזקים. אנחנו לא רוצים בשעת לחץ ללחוץ חזק על הקדמי על מנת לא לעשות אובר דה בר, או שהגלגל יחליק שמאלה וימינה. אז שימו לב לברקסים. מבחינת המערכת של המנוע, יש לנו כאן שלט מנוע של בוש. הדלקה של השלט נעשית על ידי הכפתור הקטן כאן מקדימה, נגיעה קטנה ולחיצה הוא כבר נדלק, ואנחנו רואים את המצבי מנוע. אם אנחנו לא רואים אור, המנוע מכובה, אבל מראה לנו את המצב סוללה. כל קו שיש כאן זה בעצם 20%, קו לבן זה 10%. אז יש לנו 5 קווים, זה 100%, אם אני רואה קו לבן זה יהיה 90% וככה הלאה. אנחנו משתמשים בשלט מנוע בפלוס ובמינוס בלבד, זה מה שמעניין אותנו שני הכפתורים האלה. אם אנחנו רוצים לעשות מצב ווק, שזה בעצם לא הצלחנו לטפס איזושהי עלייה, ואנחנו רוצים לטפס את העלייה ברגל, ואנחנו לא רוצים לסחוב אופניים של 25 קילו, זה לא נעים, אז אנחנו נותנים לחיצה ארוכה על הווק, ותוך כדי פידול, תוך כדי דחיפה של האופניים, הגלגל ימשיך לזוז, וימשיך לדחוף את האופניים. אתם יכולים לראות איך שזה ממשיך לנסוע על ידי לחיצה ארוכה של השלט. זה נקרא מצב ווק. אנחנו עוזבים את המצב ווק, אחרי פעמיים שלוש הוא חוזר חזרה למצב הרגיל שהוא היה לפני. אוקיי, הוא חזר למצב, אנחנו רואים בעצם שאין שום אור, אנחנו רואים שהמנוע מכובה. הדלקה של לחיצה על הכפתור העליון יראה לנו מצב ירוק. ירוק זה אומר שאנחנו במצב אקו של עזרה של 30%. לחיצה על הכפתור פלוס, שוב פעם על הפלוס אנחנו נראה את המצב הכחול שזה עזרה של 50%. ואנחנו EMTB זה מצב שבין 50 ל-100%, מצב אוטומט שבעצם המנוע עוזר באופן אוטומטי לפי כוח הלחיצה של הבן אדם שרוכב על האופניים. והמצב האחרון הוא הבוסט. בוסט הוא המצב עם המקסימום עזרה ומקסימום טורק. והמצב גם הכי מסוכן באופניים האלה, מהסיבה שאם לא יודעים להשתמש ואף אחד לא, אם מישהו לא רכב על אופניים חשמליים, יכול לקרוא את השרשרת או להקים את הקסטה. יש המון כוח למצב הזה, וההמלצה היא מי שלא יודע להשתמש ולא ישתמש בעבר, שיתחיל ממצב כחול או אפילו EMTB שזה הסגול, ולאט לאט יבין את מצב ההילוכים, ורק אז בעצם יעלה למצב האדום, אחרי שהוא הבין ובעצם מה זה העברה ומה זה, איך להבין בעצם להשתמש במערכת. אם אני רוצה להשתמש נכון במערכת, בעצם אני מפדל במהירות, אני מוריד להילוכים ואני רוצה להעביר הילוך עם מערכת כל כך חזקה, אני צריך לפדל מהר, לשחרר לחץ מהפדלים ורק אז להעביר להילוך, לפדל מהר, לשחרר לחץ ואז אני מעביר הילוך. אני צריך לשמוע את המנוע ואת הגיר עובדים חלק, לא רוצה לשמוע שום רעשים שמעבירים. ברגע שהעברה היא נוקשת ועם רעשים, עלול להיקרע שרשרת ועלול לפגום בקסטה. אז לשים לב, להשתמש בעיקר בסגול, הוא גם המצב מאוד חסכוני, מאוד עוזר. זה הכל לגבי השלט מנוע. יש לנו את המצב הרגיל של ההילוכים, שאני אסביר עכשיו על ההילוכים. יש לנו את המצב הזה שהוא הכפתור הארוך, הוא בעצם זה שיעלה לנו את ההילוכים לשלב הבא בקסטה. על ידי לחיצה ארוכה, בוא תאר להם את זה מכאן, על ידי לחיצה על הכפתור הארוך כאן, על ידי לחיצה על הכפתור הארוך, בעצם אני אעלה את ההילוכים ליותר קל. ככה יהיה לי יותר קל ויותר קדנס יותר מהיר, פידול יותר מהיר. על הכפתור הקטן שאני לוחץ, אני בעצם מוריד את ההילוכים להילוך יותר קשה. בגלל שיש למנוע הרבה מאוד כוח, יש מצב שהוא ייסע בהילוך הזה, זה לא הילוך מתאים לטיפוס בעליות. אז מי שנוסע בהילוך הזה עלול לקרוע את השרשרת, להקים קסטה. יש המון כוח,
במנועים של רכבים אפשר לשמוע את המנוע מבברץ, כאן פשוט יעשה רעש של קפיצה של השרשרת עד שהיא תיקרה, אז לא נוסעים בטיפוס בעליות בהילוך הכי קשה, ולמרות שהמנוע יכול לדחוף. אנחנו ניסע בחצי העליון של הקסטה, אוקיי? ובירידות אנחנו ניסע בחצי התחתון. אבל אם אנחנו בעלייה, אנחנו צריכים להיות לפחות בהילוכים האלה, מפה ולמעלה. אז שימו לב שאתם בהילוך הנכון, זה מבחינת הנושא של המנוע. והדבר האחרון שיש כאן, זה הדבר שהוא הדרופר. הדרופר בעצם זה כיסא לחץ אוויר ושמן, שבעצם אנחנו יכולים לכוון אותו לרוכב. ברגע שהרוכב מתופס בעצם בעלייה, הכיסא יהיה פתוח עד הסוף. ברגע שהוא יורד בירידה, יהיה סגור עד הסוף, ויש לנו גם כיוונון, או עם אלן או עם כפתור ידני, שאנחנו יכולים לקבוע את גובה העוקף לרוכב. ככה אנחנו קובעים את הגובה ומעתקים, ואז אפשר להתחיל לעבוד לפי הצורך. אם רואים שהכיסא עולה, כמו במקרה הזה, עולה לבד, ועכשיו הוא עולה לבד, זאת אומרת שאנחנו צריכים טיפה למשוך את הכבל טיפה יותר גבוה, ואז טיפה להוריד, אז זה יעבוד וייתקע, כמו עכשיו. זה על הדרופר, זה על ההילוכים, זה על הברקסים. חשוב מאוד לשים לב לפני שרוכבים, זה אחריות הרוכב. שים לב, הנה זה כאן, שהגלגל האחורי סגור, נעול, זה משהו שחייב לבדוק כל רוכב לפני יציאה. ציר אחורי, לבדוק שהוא נעול, וכמובן ציר קדמי שהוא נעול ופתוח. ככה אנחנו בודקים שהציר נעול ונועלים את הכפתור הזה, ובזה נגמר הסיפור. שימו לב לדברים האלה, לבדוק את הנושאים האלה לפני, על מנת שלא יהיה איזשהן תקלות ולא צרות. עוצרים אופניים, יש כאלה אנשים שמחפשים איך להניח את האופניים. אופני הרים מגיעים בלי רגלית, אז אין מה לחפש ובעצם לשים את האופניים על ידי שהוא משהו. זה הדבר הכי גרוע. יש כאן שיטה עשויה מקרבון, לא רוצים לפגוע בה, לחרוך אותה, לפרק אותה. אז אופניים כאלה תמיד אנחנו מניחים על הרצפה, לא על עמודים, לא בצורה הזו שאנשים עושים, לא על השלדה ולא על שום דבר. אופניים כאלה, השלדה סופר יקרה, אנחנו מניחים אותם על הרצפה, שהפדל יהיה בדרך כלל בצורה הזו, ועל צד שמאל של האופניים, בעדינות ובזהירות. ככה מניחים אופניים, ולא אחרת, לא על שום דבר אחר, לא על סלעים, לא על אבנים. יש כאן דברים מאוד פגיעים שיכולים לגרום לבולם להתפוצץ, וחבל, זה העלות של הלקוח אם זה ייפגע.